תשמעו, עמדה אחת למעלה שמה, וזאת נראה לי אחלה עמדה. יש טנקים בצד השני, יש רצון, יש אמצעי, מבינה? אז כאילו, אם מחברים את הנקודות, אז זה פוטנציאלי, ואנחנו צריכים, בתור לימודי 7 באוקטובר, יום כיפור וזה, אנחנו צריכים להיות עם היד על הדופק בעניין הזה, להיות מוכנים הכי טוב שאפשר. זהו, להכיר בזה. ציר 10 עובר כמעט לכל אורכו של גבול ישראל-מצרים. 100 מטרים קצרים מפרידים בין השטח הישראלי לקולות הירי ממצרים. ולא רק ירי. יצאנו משלומית, כל כך מהר מגיעים כבר לגבול. הנה העמדה המצרית, החייל המצרי שיושב מולנו. ממש שומעים אותו, אני שמה אותו שר. תסתכלו את המרחבים, ולחשוב שצה"ל מאפשר לצבא מצרים להגיע 100 מטר מהגדר. 100 מטר זה הסוללה, בסדר? זה פחות מהסוללה, זה העץ. העץ פה מתחתנו. אנחנו ממש תקופה ארוכה, רואים פה טנדרים, גם גמלים. רואים גמלים יושבים במשך שעות ומצלמים עם הטלפון עם את הגדר. להיכרותכם, השבוע התקיימו מטווחים של צבא מצרים מהשעה 6 בבוקר ל7 בערב, כ100 מטרים מהגבול. זו לשון ההודעה הלקונית שקיבלו רבש"צים ותושבי אשכול אתמול. זה כל הזמן כך. כל הזמן יש פה אימונים סמוכים לגבול? כל הזמן. מטווחים, אומרים לנו, יש מטווחים אצל המצרים. תשאלי כל קצין בצבא, תשאלי אותו מי האיום של צבא מצרים, כולם יגידו לך, האיום הוא מדינת ישראל, אין להם עוד אויב שהם מתחמשים עבור. למרות ששטחה עולה על 1,000,000 קילומטרים רבועים, מצרים הגדולה בוחרת לבצע את אימוני הצבא שלה דווקא סמוך כל כך לגבול הישראלי, בניגוד להסכמי השלום. 7/10 קודם כל, הטנק הזה הציל אותנו, את מושב יתד. הטנק הזה הגיע מכאן ליתד בצורה מאוד מהירה לאזור כביש 232 ונלחם על כביש 232 והציל אותנו. זה רק מלמד אותנו כמה כוח, גם שהוא נראה קטן וגם שהוא קטן במרחב, כל כוח, כמה הוא משמעותי עבור ההגנה על התושבים. אם יום אחד ירצו להתקיף אותנו עם טנקים, זה יהיה מפה. זאת אומרת, אם יום אחד ירצה טור מסיבי לעבור לתוך שטח ישראל, זה השטח המתבקש. אתם יכולים לקחת את זה להיסטוריה למשה רבנו שהלך מהמרחב הזה עם בני ישראל, ואפשר לקחת את זה לצבא המצרי ב-48 שנכנס מפה והגיע לרמת רחל. כמויות של הטנקים שיש בצבא המצרי הוא הרבה יותר גדול מהיכולות שלנו, השריון שנמצאות על הגבול ביום יום, וצריך להגיד את זה, זה טיפה בים. היה פה צמצום של כיתות כוננות לאחרונה גם כן, נכון? כן, הופסקה שמירה קבועה של התושבים, של הכוחות שהיו פה, היה פה איזשהו כוח כזה של הגנת היישוב, שזה חבל בעיניי, כי בסוף לכל קנה שנמצא פה יש משמעות, כל שכן שזה שאנחנו מגנים על המשפחות שלנו. בינתיים היחידים ששומרים על ערנות ודריכות הן כיתות הכוננות, שכל הזמן בודקות את השטח ומתכוננות לכל תרחיש נפיץ. היו פה דיווחים שאנשים ששמעו כדורים שורקים מעל הראש, גם חקלאים בחממות שלהם, וגם שומרים ששמרו פה בעמדה הזאת. טועים? אולי טועים ואולי לא טועים. ואחרי 2.5 של מלחמה, קשה שלא לתהות. מה בעצם למדנו? אנחנו מדברים גם על הטנדרים שהם קרובים לגבול, גם על הרחפנים, גם על האימונים הסמוכים, גם על צמצום כיתות כוננות. אחרי 7 באוקטובר, יש ביטחון? תראי, כשאת אומרת את זה ככה, אז לא.